מחסור במנות החיסון, אנחנו כרגע במבצע של חיסונים לאוכלוסייה בסיכון. אנחנו הגדרנו אותה בצורה מאוד ליברלית, מעל גיל 60. אני דיברתי עם כמה קולגות שלי במדינות השונות בעולם, שם מחסנים בני 80 פלוס, 75 פלוס. אנחנו אמרנו, מעל גיל 60 אפשר להתחסן, פלוס בדי צוותים רפואיים, שוטרים, אנשי שירות בתי הסוהר, מי שצריך לקבל את החיסון. ברגע שאנחנו נדע שהאוכלוסייה הזאת מוגנת, נוכל להמשיך הלאה. הערכה שלי בלוחות הזמנים, שבמהלך חודש ינואר נחסן 1.7 מיליון, משהו כזה, של האוכלוסייה בסיכון, פלוס, כמו שאמרתי, צוותים רפואיים. אל תשכחו, צוות רפואי זה גם בלי בידוד. זה לא רק עניין של בריאות אישית, זה גם תרומה למערכת. אנחנו בכל יום אלפי אנשים בבידוד, רופאים, רופאות, אחים, אחיות, כל הזמן בידודים. אנחנו מדינה קטנה, ברגע שיש חיסון, החברות מעוניינות לשווק אותו למדינות של 200 מיליון תושבים, 500 מיליון תושבים. אנחנו עם 9 מיליון שלנו לא היינו נכנסים לתמונה הזאת בכלל. ונערכנו בזמן, חתמנו על הסכמים עם החברות המובילות, ניחשנו נכון, אז עוד לא היו להם חיסונים, היינו צריכים לנחש מי ינצח במרוץ. והנקודה האחרונה, כך דרך אגב גם שכנענו את החברות, אמרנו, אם תיתנו לנו את החיסון, קופות החולים המדהימות שלנו, מערכת הבריאות שלנו, ידעו לתת את החיסון בזמן קצר ביותר. כבר 16% מן החברה הערבית התחסנו כאן במחוז הזה, אני מדייק, נכון? ואנחנו מקווים שהמגמה הזאת תימשך. צריך לזכור דבר מאוד פשוט, אנחנו בעניין הזה כולנו ביחד. אי אפשר לחיות במדינה אם לא יודע מה, יהודים התחסנו, ערבים לא התחסנו, חילונים התחסנו, חרדים לא התחסנו, זה לא יעבוד כך. כולנו צריכים לתת כתף וכולנו צריכים להתחסן. בשלב זה מי שמעל גיל 60 או הצוותים הרפואיים, כל מי שאני שאלתי פה עם חלוק לבן, אתה או את כבר התחסנתם, כולם עונים כן. זאת אומרת, יש היענות מדהימה בצוות הרפואי, נותנים דוגמה אישית ואני מודה לכם על זה, חברים, רופאים, רופאות, אחים, אחיות, תודה גם על כל העבודה. אחד, אם תשאלו בבתי חולים כאן בעיר, בשלושת בתי החולים, אנחנו בהתפרצות מאוד קשה של המחלה. המספרים עולים ועולים ועולים, ואני חייב לומר לכם ביושר, אנחנו כנראה במצב קשה יותר ממה שהיינו בתחילת ספטמבר. כמו שתי מכוניות, אחת המכונית של הטובים, של החיסונים, שמתקדמת, ובמקביל המכונית של הנגיף. ולכן לא יהיה מנוס בצעדים קשים, הגבלות קשות. כן, אני מכיר את כל המצב הפוליטי, את כל הבעיות, כן יאשרו, לא יאשרו. אנחנו כמערכת הבריאות צריכים לדאוג לבריאות של האנשים במדינת ישראל. וזה מה שאנחנו נעשה. נבוא כבר בקרוב עם הצעות לא פשוטות, אבל לפרק זמן קצר, שנוכל לצאת מן הסגר הזה כבר לדרך של פתיחות הרבה יותר גדולה במשק, בתרבות, בחברה, בכל התחומים.